שגרת ערב. טוב, אז הנה הפיג'מה שלי, אני מתה על פיג'מה פפיונים, זה אחד האהובים עליי. עכשיו אני הולכת להתקלח, אוקיי? ואני ממש אוהבת להתקלח, וזה השמפו הכי מטורף בארץ. זה, סליחה, מרקח. אוקיי, זה המרקח הכי טוב בארץ והשמפו. זה ממש מתאים לשיער מגולגל וגם חלק. מתאים בקיצור לכל שיער שומני. באמת זה המרקח הכי טוב בעולם. הכי טוב. ועכשיו אני הולכת לשים עקבת. אוקיי, אז זה השיער שלי אדם. כן, אל תשימו לב על זה, בסדר? אוקיי, ועכשיו אני אעשה לכם כסף במיוחד, שלוש הרבה. עכשיו אני מחכה זמן עם המרקח על השיער. מרקח ששמתי כמובן. אני אגיד לכם בערך כמה דקות עכשיו, בערך 2 דקות. אני מחכה עם זה על השיער, ואז זה נותן לשיער יותר זמן להירגע ולספוג את המרקח, בשביל שהשיער יהיה יותר חלק ונעים. בגלל זה אני שומרת 2 דקות עם המרקח ושמה קצת על הגבות. מחכה 2 דקות. 2 דקות, דקה, זה לא כל כך משנה. ואני אחזור אליכם מתי שאני אסיים, כי ממש עוד מעט אני מסיימת, יאללה. אז חזרתי אליכם אחרי המקלחת, באמת היה לי את המקלחת הכי טובה בעולם, והיה לי שגרת ערב מטורפת, באמת מטורפת. היום אני יאללה, אז בואו נלך, צריך להתלבש. והנה, תראו איזה מהר התלבשתי, אלוהים ישמור. מישהו יכול להתלבש ככה? תגידו לי בתגובות. יאללה, אז אני הולכת עכשיו החוצה לשחק במחשב קצת. אני ממש מפה. בא לי לשחק, איך אני אסביר את זה, אבל קודם על המיטה נהיה. קודם על המיטה. אוקיי, אבל מה שהכי בא לי לעשות עכשיו, זה קצת לשחק במחשב. אז אתם באים איתי לשחק? יאללה, בואו. יאללה, בואו איתי. אבל לפני זה בואו נסתדר תיק, אז תקשיבו. אני ממש אוהבת לסתדר תיק, והקלמר שלי זה דעתי הכי מושלם בארץ. טוב, אני באמת שלא משחקת משחקי תוכנה או משחקים כאלה. אני משחקת רובלוקס, כי זה לדעתי המשחק הכי כיף בעולם. טוב, אז יאללה. סוף סוף הגענו ליום השני, כן, כל כך יפה, באמת. סתם לא יפה, ישנתי מושלם. אחד המושלמים. באמת, אחד המושלמים ישנתי, ועכשיו נחזור לישון, לא יודעת. סתם, לא לחזור לישון, פשוט נשב על הספה. ועוד שנייה אנחנו נסיים את הוולוג. יאללה, אני מתה עליכם, אתם הטופים הכי מושלמים בעולם. יאללה, ביי, מתוקים.